ניצן, איך אתה מסכם את שלושת המשחקים השבוע? קודם כל, המשחקים לשמחתנו הסתיימו בצורה טובה. בסך הכל זה טורניר פיתוח וזה חוויה בינלאומית ראשונה של 90% מהשחקנים פה, אם לא יותר, 95% מהשחקנים. גאה בהם גם על ההתנסות, גם על הדרך, גם על האופי שהם גילו. זהו, פנים קדימה, אנחנו רוצים לשחק עוד משחקים בינלאומיים וממשיכים בעבודה. מה התוכניות להמשך? אז כמו שאמרתי, אנחנו נחזור עכשיו לארץ, אנחנו נמשיך להתאמן, נמשיך לעשות סקאוטינג לשחקנים נוספים. אנחנו במעקב אחרי המון המון שחקנים מהשנתון הזה ובכלל. אנחנו נמשיך לעבוד, אנחנו נכין אותם לקראת השנה הבאה, שזה שנה רשמית כבר, זה under 17, זה גם שלב אליט, זה גם שלב מוקדמות, גם שלב אליט, וגם טורנירים ידידותיים נוספים שיכינו אותם בהצלחה להמשך, ואנחנו פה בשביל לבות אותם. כמה חשובה לילדים ההתנסות הבינלאומית הזאת בטורנירים? מאוד מאוד חשובה, מאוד מאוד חשובה. לדעתי ומהניסיון האישי שלי, אין תחליף לטורנירים האלה, אין תחליף למשחקים בינלאומיים, גם ברמה המנטלית, גם ברמה שהעומסים שהם עוברים מיום ליום, ההכנות, התדרוכים הטקטיים, המחויבות, זה הרבה מעבר לכדורגל, וזה מאוד מאוד חשוב שהם יתנסו בדבר הזה, יתמודדו עם שחקנים ברמה האירופית בקצב יותר גבוה, כי בסופו של דבר, כמו שאנחנו רוצים בהתאחדות ובנבחרות, זה לייצר כמה שיותר שחקנים לנבחרות הבוגרות, שחקנים שיכולים להתמודד ברמה האירופית וגם לשחק בקבוצות האירופאיות, ואנחנו סך הכל השלב הראשון בפירמידה הזו. אז אני מאוד מאוד שמח לעבוד עם החבר'ה האלה, חבר'ה שנבחרו בקפידה, גם ברמת האישיות, שזה ערך עליון מבחינתי ומבחינת הנבחרות, וגם ברמת הכדורגל, ואני מאוד מאוד גאה בהם.